ימלוך אחרי דוד? מלאכים א', פרק א'. והמלך דוד זקן בא בימים. ולדוד בן יפה מראה, ושמו אדוניה, ושם אמו חגית. ויאמר אדוניה, אני אמלוך. ויעש לו רכב ופרשים, וחמישים איש רצים לפניו. וילך יואב בן צרויה, ואביתר הכהן אחרי אדוניה. וצדוק הכהן ובניהו בן יהוידע, ונתן הנביא, ושמעי, וראי, והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר. ויקרא את כל אחיו, בני המלך, ולכל אנשי יהודה, עבדי המלך. ואת נתן הנביא, ובניהו, ואת הגיבורים, ואת שלמה אחיו, לא קרא. ויאמר נתן אל בת שבע, אם שלמה, לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית? ואדוננו דוד לא ידע. לכי ובואי אל המלך דוד. אמרי אליו, הלא אתה אדוני המלך נשבעת לאמתך לאמור? כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. ומדוע מלך אדוניהו? הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחרייך. ותבוא בת שבע אל המלך, והמלך זקן מאוד. ותשתחו למלך, ויאמר המלך, מלך! ותאמר לו, אדוני, אתה נשבעת ביהוה אלוהיך לאמתך, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. ועתה הנה אדוניה מלך, ועתה אדוני המלך לא ידעת. ויזבח שור וצון לרוב. ויקרא לכל בני המלך, ולאביתר הכהן, וליואב שר הצבא, ולשלמה עבדך, לא קרא. ואתה, אדוני המלך, עיני כל ישראל עליך. הגידנה להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא. ויגידו למלך לאמור, הנה נתן הנביא. ויבוא לפני המלך, וישתחו למלך על אפיו ארצה. ויאמר נתן, אדוני המלך, אתה אמרת אדוניהו ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי? כי ירד היום, ויזבח שור וצון לרוב. ויקרא לכל בני המלך ולשרי הצבא,
ולאביתר הכהן, והינם אוכלים ושותים לפניו. ויאמרו, יחי המלך אדוניהו. ולי, אני עבדך, ולצדוק הכהן, ולבניהו בן יהוידע, ולשלמה עבדך, לא קרה. המין המלך הדבר הזה, ולא הגדת לעבדך מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו? ויען המלך דוד, ויאמר, קראו לי לבת שבה. ותבוא לפני המלך, ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך, ויאמר, היי יהוה, כי כאשר נשבעתי לך ביהוה אלוהי ישראל לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי תחתיי, כי כן אעשה היום הזה. ותיפול בת שבע על פניה, ותשתחו למלך, ותאמר, יחי אדוני המלך דוד לעולם. ויאמר המלך דוד, קראו לי לצדוק הכהן, ולנתן הנביא, ולבניהו בן יהוידע. ויבואו לפני המלך. ויאמר המלך להם, קחו את שלמה בני, משחו אותו למלך על ישראל. תקעו בשופר, ואמרו, יחי המלך שלמה. הוא ישב על כסאי, והוא ימלוך תחתי. ויען בניהו בן יהוידע את המלך, ויאמר, אמן, כאשר היה יהוה עם אדוני המלך, כן יהיה עם שלמה. וירד צדוק הכהן, ונתן הנביא, ובניהו בן יהוידע. ויקח צדוק הכהן את קרן השמן מן האוהל, וימשח את שלמה. ויתקעו בשופר. ויאמרו כל העם, יחי המלך שלמה! יחי המלך שלמה! וישמע אדוניהו וכל האנשים אשר איתו. וישמע יואב את קול השופר, ויאמר, מדוע תקעו בשופר? עודנו מדבר, והנה יונתן בן אביתר הכהן בא. ויאמר יונתן לאדוניהו, משכו את שלמה למלך. ויאמר המלך, ברוך יהוה אלוהי ישראל, אשר נתן היום יושב על כסאי. ויקומו כל האנשים אשר עם אדוניהו, וילכו איש לדרכו. וישב שלמה על כיסא דוד אביו, וימלוך על ישראל 40 שנה. הקץ.